אחרי ניתוחים פלסטיים קיימות תופעות לוואי פיזיות של הניתוח שניתנות לטיפול באמצעות טכנולוגיית ה-LPG. שלום לאנושקה אנה מזור, קוסמטיקאית ואחות בחירה, ושלום גם לדוקטור יורם וולף, מנהל כירורגיה פלסטית במרכז הרפואי הלל יפה. אנושקה, בואי נתחיל על מה זה בעצם טכנולוגיית ה-LPG. קודם כל, LPG היא טכנולוגיה שפותחה בצרפת, ובמקור היא פותחה לטפל בהצטלקויות של נפגעי כוויות. וכל שהרבה דברים מתגלים במקרה, גילו שהיא טכנולוגיה נהדרת בתחומים שונים כמו הצרת עקיפים, טיפול באור רפוי, טיפול בצילולית כדי למתוח אותם חוטים פיברוטים שמושכים לנו את האור כלפי מטה ויוצרים אורתופוז, וטכנולוגיה בשימוש רחב בעולם של פלסטיקה כירורגית. אז בעצם כל המגוון הזה עם הטכנולוגיה שנקראת LPG, ובחרת להביא לאולפן את דוקטור יורם וולף, מנהל כירורגיה פלסטית במרכז הרפואי הלל יפה, ומרכז רפואי דוקטור וולף. אילו תופעות קורות לאחר ניתוחים או... אז מה שאנחנו תמיד צריכים לזכור זה שניתוח זה איזשהו תהליך די אגרסיבי לגוף. זה לא רק ניתוחים, זה גם פרוצדורות, הקפאות שומן כדוגמה. יש הרבה מאוד פרוצדורות שהן קצת אגרסיביות. ולכן כשאנחנו רוצים להחלים מהפרוצדורות האלה, צריך לעזור לגוף כמה שיותר. אחת הדרכים לעזור לגוף זה לעשות מסאז'ים לימפטיים. וזה אנחנו כולנו מכירים. מסאז' לימפטי זה דבר ידוע ומוכר, והלכו ועשו ממנו טכנולוגיה שנקראת אנדרמולוגיה, וזאת הטכנולוגיה בעצם של ה-LPG. וכשאנחנו משתמשים בטכנולוגיה הזאת ביחד עם ניתוחים ופרוצדורות כירורגיות שונות, התוצאה, ההחלמה היא הרבה יותר קלה וטובה. זה הולך נהדר עם הקפאת שומן ביחד, זה הולך נהדר עם מתיחות פנים. כי מה עושה? הוא בפועל ממש ממריץ, הוא מזרים דם לאזור? בפועל יש... מה היתרונות שלו? שלוש שיטות, שלוש כפות כאלה שאיתם הוא עובד. הרעיון הוא בעצם... זה בעצם עיסוי פיזי? לעשות עיסוי, לחכות תנועות של עיסוי. מוכרות לגמרי, שהן בעצם תנועות של עיסוי של המערכת הלימפטית והזרמת נוזלים מאזור הנפיחות. זאת אומרת, זה לא טיפול ספא נעים, אנחנו מדברים על משהו שהוא... הוא מאוד נעים. הוא נעים. מאוד נעים לאחר מפה, כי זה עיסוי מאוד רך, מאוד עדין, מאוד נעים, גם אחרי כן הנפיחות יורדת. את יודעת שכל מכה שאנחנו מקבלים, כל ניתוח, יש התנפחות. אז זה גם מטפל בבצנקות, בעצם בהחלמה? לגמרי. זה משפר את ההחלמה, מאיץ את ההחלמה, נותן תחושה סובייקטיבית יותר טובה. הבן אדם קם מהטיפול ויותר נעים לו לאחר ניתוח. אני חושב שזה גם מוריד כאבים בשלבים מסוימים של ההחלמה. באמת, זה טכנולוגיה שקיימת הרבה מאוד שנים, אבל קצת נזנחה לאורך השנים, וככל שאני נכנס אליה יותר ומתנסה בה יותר, אני רואה את החשיבות שלה. הטכנולוגיה היא מאוד מעניינת. היא עובדת גם על אזורים קטנים כמו אפפיים ופנים, גם על אזורים גדולים כמו מתיחות בטן, ירחיים, זרועות, שאיבות שומן גדולות, כל המאמי מייקאובר שאנחנו מדברים עליו, מותניים אצל גברים, הקפאות שומן למיניהם, שהיום זה איזשהו סוג של להיט. בעצם מקל, מעודד את כל תהליכי ההחלמה. תודה רבה. תודה רבה.